בפרשת תרומה אנחנו נקרא את הציוויים להקמת המשכן. אבל בכותרת של הפרשה כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מהפסוק הזה הרמב״ם לומד חובת הקמת המקדש. ואומרים המפרשים, למה הוא קורא למשכן מקדש? הכוונה מקום קודש. ומקום קודש יכול להיות במשכן, יכול להיות במקדש, יכול להיות בגלגל, יכול להיות בשילו, יכול להיות בגבעון, בנוב. היו כמה וכמה מקומות. ואומר המבית שחי פה בצפת, שגם מי שבונה בית כנסת מקיים מצוות עשה מן התורה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כך גם פוסק הבן איש חי. אומר, אם אדם ירא מבית כנסת, אז גם זה כמו מצוות מורה מקדש, והוא כותב שזה מדאורייתא. לפי זה יש פוסקים שאומרים שאם אתה רוצה לבנות בבית כנסת, צריך יהודים שיבנו אותו. יש תשובות אומרות, לכל הפחות את הבימה יעשו יהודים, או שיעשו יהודי עומד על גביו, שהרי כל פרשות האלה של עסוקות במקדש ובמשכן, אומרות שלא רק חשוב מה אתה עושה, אלא גם חשוב איך אתה עושה, ובאיזה לב אתה עושה. אז הוא אומר, אם ככה, אם יש מצוות עשה מן התורה להקים בתי כנסיות ובתי מדרשות, וזה נובע מאותו פסוק, ועשו לי מקדש, תכין מקום קדושה בכל מקום שאתה נמצא, מה ישנה? מבחינתנו לכל הפחות, הנפקמינה הכי חשובה, שאדם ידע שכשהוא בא לבית כנסת ונוהג בו כבוד, הוא מקיים מצוות עשה מן התורה. כשאדם מקים בית כנסת, וכשאדם מחזיק בית כנסת, משפץ בית כנסת, גם כן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.